נילי, מה שלומך? תודה, מה שלומך? מצוין, למרות שאנחנו בתחילת תוכנית, ויהיה לי קשה מאוד ללכת לעוד מקומות אחרי שביקרתי בבית המושלם הזה שתכננת. תודה. יכולת לקחת אותי לכל כך הרבה מקומות שווים ויפים וגדולים ומרשימים שעשית, ודווקא בחרת בבית, אומנם בית מאוד מרשים, אבל בית פרטי. למה דווקא פה? אוקיי. קודם כל, כי זה הבית האחרון שהשלמתי. כי אני ליוויתי את הדיירים מהיום, מבחירת המגרש. הסתובבנו למצוא את המגרש שיתאים להם מבחינת הלוקיישן והזכויות והמיקום והכיוונים. וליוויתי אותו מהיום הראשון, דרך כל הבחירה של חומרים ותוכניות והיתרים. ואני מאוד אוהבת אותו והתחברתי אליו. בואי תעשי לי סיפור. יאללה, מאיפה אתה רוצה להתחיל? בוא נרגיש בבית. יאללה, נתחיל מהכניסה, נכנסנו. כן, יש מרחבים כאלה מאוד מאוד גדולים, נכון? למרות שהמגרש הוא צר, הצלחנו להפיק ממנו, לא מרגישים שהוא צר. נתחיל מהמטבח? בטח, קדימה. בטח, יש זה לב הבית. היי. תראי, את אמרת זה לב הבית, ואני רוצה דווקא להגיד משהו. אני רגיל להיכנס לבתים עכשיו שיחסית סיימו לשפץ, לבנות אותם. אני פותח את הדלת, ודבר ראשון אני רואה מטבח. לא, לא. דווקא הצלחת לעשות שלב הבית, לא? זה לא הדבר הראשון שנפגשים בו. זה נכון, אבל הוא מתחבר לך גם לסלון ולאזורי האירוח, גם לבריכה, שאני לא יודעת אם אפשר לראות אותה מפה. אפשר לראות שם את הכחול, וממש לקנא שאנחנו לא בפנים. ונמצא מול הבית השכן, שהוא גם בית שאני תכננתי אותו, והוא שלם לאחרונה. למה לא לקחת אותנו לשם? אני אקח אתכם בהמשך. זה סיפור בהמשכים. בואו נלך לסלון המאוד רחב הזה. בואו נלך קדימה לסלון. למרות שהכל זה בעצם איכשהו מרגיש ממש אותו חלל, פינת האוכל, הסלון. תראה, המטבח, בכל המקום הענק הזה, יש איזושהי סוג של אינטימיות. הסלון, המטבח ופינת האוכל תוכננו עם אותה מחשבה, גם חשיבה על הצבעים, גם על החומרים, והם חייבים לעבוד בהרמוניה. אנחנו שילבנו פה גם פונקציונליות וגם את החלקים האסתטיים. תספרי לי קצת מה תכננת בשאר החלקים של הבית, כי יש פה מעלית, ויש פה מפלסים, ויש פה קומות, ויש פה עוד איזשהו מטבח, ויש את כל החוץ המטורף הזה. איך מתחילים בכלל? מתחילים משיחות מאוד ארוכות עם הלקוח. אמרו לי שהם הרבה מאוד אוהבים לארח, מאוד משפחתיים, אז פינת האוכל הייתה צריכה להיות הרבה יותר גדולה מהמטבח לצורך העניין. אתם מבינים איזה פינת אוכל? מכיוון שפה ניתן לארח הרבה מאוד אנשים סביב השולחן. איך היא מבשלת בעלת הבית? האמת, טעמת או לא טעמת? טעמתי, הייתי פה ביום שישי לארוחת ערב. היה מעולה. ממשיכה איתם, היא לא רק מעצבת להם מדויקת שהכל יפה, היא גם באה לאכול בסוף. כשמזמינים אותי אני באה. אני יכול להציץ במאסטר בדרום? בוודאי, אני אחריך. בואו. והוא עלה. מושלם, חלום, רק לבוא לישון. אני קופץ לבריכה ברשותך. בבקשה. לא לבוא איתי. תני לי תודה. אני באה איתך? אני לא באה איתך. את בואי, בואי נלך לשחות.